חז"ל אומרים, פרשה קודמת, קראנו פרשת שמיני, ושם ראינו את כל המאכלות האסורות והמותר, מה מותר לאכול ומה אסור לאכול, מה גורם לאדם לעלות למעלה למעלה על ידי הקדושה של מאכלות, ומה גורם לאדם פער מינן לרדת למטה על ידי טומאה ושיקוץ של הנפש ונתמתם בם, ונתמתם בם. ובסוף ראינו, זאת תורת הבהמה והעוף, וכל נפש החיה הרומשת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ. להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. אמר המדרש, בוא תראה, זאת תורת הבהמה והעוף, ומה אחרי זה? זאת תורת היולדת. זאת אומרת, אומר המדרש, שתורת הבהמה והעוף לפני תורת האדם. בבריאת העולם, האדם גם כן. אחור וקדם צרתני, אחור למעשה בראשית. אדם נברא ביום שישי. אחרי כולם. שאם יבוא להתגאות, אומרים לו, מה אתה מתגאה? יתוש קדמך. מה זה בא ללמד אותנו? הגאווה היא משפילה את האדם. גאוות אדם היא תשפילה. מה שגורם לאדם להיות מושפל, להיות שנאוי ומשוקץ על הבריות, להרחיק אותו, דווקא הנפחה שלו. ובגאוותו שחכי, אני ואני, מה אני? בואו, לא בשביל משהו, באמת, מה זה אני? מה כבר יש בכלל? מה זה בן אדם, באמת? הרב גמרא אומרת, אדם ראשי תיבות, עת אפר דם מרה. מה כולך? מה כל הרעש הזה? מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? כאילו, יש לך מעמד, נו ו... אוקיי, נגיד שאתה בעל מעמד. יש לך שכל, מי נתן לך אותו? יש לך מעמד, מי נתן לך את המעמד? מי נתן לך כסף? מי נתן לך את הכסף? אני אקח לך את הכסף ואתה כבר לא שווה כלום, אז כאילו מה, אתה תלוי באיזה מטבעות? אנשים היו חכמים, בר מינן, פתאום קיבלו איזו מחלה שאחרו את כל מה שהם יודעים, לא יודעים לדבר. כאילו, אדם היה חזק, פתאום נהיה סמרטוט. כאילו, השבריר של השנייה מבדיל בינך לבין הרגע הבא, שאתה בכלל לא יודע מה הוא טומן מחובו.